לא ראיתי שהוא מושב לקבורה, אז אמרתי, יכול להיות שהיה נס, והיו ניסים בעולם, והוא כן יחזור. אבל לצערי הקביעה הייתה נכונה, וברוך השם, אני גם רואה את זה כסוג של נס, שהוא הוחזר לקבורה. אני לא יכולה לומר, שאומרים לי המעגל נסגר, אז אני אומרת, איזה מעגל נסגר? יש רק דבר אחד שנסגר, מעגל החוסר ודאות והספק. כי אני חושבת שבכל דבר, לא, בטח בדבר כזה שאתה מחכה לילד שלך, אז הדבר, החוסר ודאות הזה זה דבר שהוא מטריף את הנפש, אי אפשר להסביר את זה. והדבר היחיד שאני יכולה לומר שבאמת שברגע שעוז הוחזר לקבורה, אז הנפש שלי היא חובה קלה ענקית, כי כבר אין לי את הספקות האלה כל היום שלא הניחו לי לרגע. אני חושבת שאין יותר קשה מספק. אבל בעזרת השם אני אומרת שמושיק, אמן. ויש נס והוא חי, ואת בתור בן אדם דתי, אני לא כולם פה, אז לא צריך לשכנע. כי אני אומרת שיש ניסים, ואני אומרת שיש לנו עם, תמיד אמרתי שעם ישראל הוא עם מיוחד. אבל אחרי שעברנו את כל הדרך שעברנו, אז אני אומרת שהרגשתי, והרגשנו כל המשפחה על הבשר שלנו, זה לא כשאני חושבת, הרגשנו על הבשר, כמה שיש לנו עם יחיד ומיוחד. אין דבר כזה בשום מקום בעולם. ואני חושבת שבלי העם שלנו, לא יכולנו לעבור את התקופה הזאת. וזה גם באמת הזדמנות להגיד תודה לעם ישראל, כי אני אומרת שכל אחד נותן את התרומה שלו לטובת הדברים האלה. ואני אומרת שגם למדנו לקבל את החיבוק. כי אני אומרת חיבוק זה אחד התרופות שיש בו המון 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 כוח. ברגע שאתה גם נותן לעם לעטוף אותך ולחבק אותך, זה נותן המון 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 כוח שאתה מרגיש שאתה לא לבד. גם ראינו את זה בחודשיים האחרונים שרן גבילי נשאר לבד. וכל העם היה לצד המשפחה. אני חושבת שבלעדי העם הם לא היו יכולים לעבור את 3 חודשים האלה לבד, שהוא נשאר החטוף האחרון שזה בסופו של דבר היה פחד של כל משפחה להישאר לסוף. ראינו כמה שהעם היה איתם, ועד היום איתם ואיתנו, ואני בטוחה שעם כל, בטח של משפחות הנהדרים שגם לא יודעים מה קורה איתם, אז צריך לדעת להרים דגל, לקבל עזרה, כי אנשים רוצים לעזור ולתת. כאילו לא לדחות את זה, כאילו אני באמת, עכשיו שאמרת שאפשר להתנדב ליחידת הכלבנים, אני אשמח להתנדב וגם באמת להפיץ את זה, כי אני חושבת שזה מצווה שאין יותר גדולה ממנה להחזיר כל נהדר, אם זה חלל, זאת אומרת להחזיר לקבורה ראויה, ואם מי שבחיים אז ברור שאין ספק, באמת שבאמת כולם יחזרו במהרה בימינו. אמן.